ליכוד, המטרה שלה היא התיישבות ביהודה ושומרון, לשים דגלים כחול לבן בכל נקודה. זה הליכוד האמיתי. והגיעו לפה חברים מכל רחבי הארץ, ואני מחזק את ידיכם של החברים לא מיהודה ושומרון, אלו שהגיעו מסניפים שונים ברחבי הארץ. מחיפה, אני לא אגיד את כל הטטרסקי, אני אתחיל להגיד כל אחד, זה יהיה בעייתי פה. תגיד. ראשון, חדרה, חולון, בת ים, נתניה, בית שמש, רמת גן, עמק חפר, עפולה, ירושלים, זה חלק מיהודה ושומרון. חברים, אני קצר בדבריי, שני מסרים. אחד לתושבים, אנחנו מצביעים לכם. אני חניך תנועת ביתר. ואב, למדנו על טרומפלדור. היום הטרומפלדורים זה אתם. אתם הציונים האמיתיים. אנחנו כולנו מצביעים לכם, מחזקים אתכם. ואנחנו ננצח. המסר השני והחשוב הוא לראש הממשלה. בואו נודה על האמת. כולנו מתלוננים על שר הביטחון ברק. גם אני. אבל מי שמחליט, יושב ראש הקבינט המדיני-ביטחוני במדינת ישראל, הוא ראש הממשלה שלנו, בנימין נתניהו. ומפה אני אומר לראש הממשלה, אנחנו בעד פינוי, אבל פינוי של שר הביטחון ממשרד הביטחון. אנחנו בעד פינוי של אהוד ברק ממשרד הביטחון. אם צריך לבחור ולהרוס את הבתים האלו ולפנות יהודים או להחליף את שר הביטחון בשר אחר, אנחנו בוחרים בהחלפת שר הביטחון. יש מועמדים טובים מאוד בליכוד שיכולים לבצע את התפקיד הזה. ואם שר הביטחון מתייחס לבית המכפלה כמו אל דירה באקירוב, ואם מתייחס לשכונה פה בבית אל כאל מגדלי אסותא, אנחנו חובתנו וחובתו של ראש הממשלה לעצור את זה. המסר האמיתי של הליכוד, ההתיישבות והמהות. נמצא איתנו הרב אבינר, אנשים שבנו, שישבו, ותמיד מדברים על מנחם בגין. אז אני רוצה לומר לבני בגין, מנחם בגין, לא לומר בוז, מנחם בגין ידע להקפיד על שלטון החוק, אבל באותה נשימה הוא ידע לבנות מאות ואלפי יחידות דיור ביהודה ושומרון. אנחנו רוצים לראות את אותה מדיניות של הליכוד היום של בנייה ביהודה ושומרון. והפתרון לכך, חברים, הוא קל, הוא פשוט, והחלת ריבונות ישראלית ביהודה ושומרון, נקודה. היו שני מנהיגים בהיסטוריה שהיה להם את האומץ להוביל מהלכים כאלו. הראשון היה לוי אשכול, שקיבל החלטה על החלת ריבונות במזרח ירושלים, והשני היה מנחם בגין, שהחיל ריבונות ברמת הגולן. אני קורא לראש הממשלה נתניהו לגלות את אותו אומץ, אותו עוז, ולהחיל ריבונות ישראלית על בית אל, על עלי, על עופרה, על שילה, על כל רחבי יהודה ושומרון, ולא שכל פעם מחדש להיאבק על עוד גבעה ועל עוד בית ועל עוד תכונה. אנחנו יודעים להילחם פה, תאמינו לי, אנחנו יודעים להילחם. ואנחנו רוצים להילחם על בנייה, על חיזוק, על התיישבות, על התקפה, ולא כל פעם להתגונן מחדש. יישר כוח גדול לכולם, ואנחנו נחזור לפה, לאירועים, לשמחות וחנוכת שכונות חדשות. תודה רבה.